פרק מ"ז. וישיבני אל פתח הבית, והנה מים יוצאים מתחת מפתן הבית קדימה, כפני הבית קדים, והמים יורדים מתחת מכתף הבית הימנית, מנגב למזבח. ויוצאני דרך שער צפונה, ויסיבני דרך חוץ אל שער החוץ, דרך הפונה קדים, והנה מים מפקים מן הכתף הימנית. בצאת האיש קדים וקו בידו, ויעמוד אלף באמה, ויעבירני ומים מאופסיים. ויעמוד אלף, ויעבירני ומים מים ברכיים. ויעמוד אלף, ויעבירני ממותניים. ויעמוד אלף, נחל אשר לא אוכל לעבור, כי גאו המים מסחו, נחל אשר לא יעבר. ויאמר אלי, הראית בן אדם? ויוליכני וישיבני על שפת הנחל. בשובני, והנה אל שפת הנחל עץ רב מאוד מזה ומזה. ויאמר אלי, המים האלה יוצאים אל הגלילה הקדמונה, וירדו על הערבה, ובאו הימה, אל הימה המוצאים, ונרפאו המים. והיה כל נפש חיה, אשר ישרוץ אל כל אשר יבוא שם נחליים, יחיה. והיה הדגה רבה מאוד, כי באו שם המים האלה, וירפאו, וחי כל אשר יבוא שמה הנחל. והיה עמדו עליו דבקים מעין גדי ועד עין עגליים, משטוח לחרמים יהיו, למינה תהיה דגתם, כדגת הים הגדול רבה מאוד. ביצותיו וגבעיו ולא ירפאו, למלח ניתנו. ועל הנחל יעלה על שפתו מזה ומזה כל עץ מאכל, לא ייבול עליהו ולא ייטום פריו, לא חודשיו יבקר, כי ממיו מן המקדש המה יוצאים, והיה פריו למאכל ועליהו לתרופה. כה אמר אדוני אלוהים, גא גבול אשר תתנחלו את הארץ לשנים עשר שבטי ישראל, יוסף חבלים. ונחלתם אותה איש כאחיו, אשר נשאתי את ידי לתיתה לאבותיכם, ונפלה הארץ הזאת לכם בנחלה. וזה גבול הארץ. לפאת צפונה מן הים הגדול, הדרך חתלון לבוא צדדה. חמת ברותה סבריים אשר בין גבול דמשק ובין גבול חמת, חצר התיכון אשר אל גבול חברן. והיה גבול מן הים, חצר עינון גבול דמשק, וצפון צפונה וגבול חמת, ואת פאת צפון. ופאת קדים מבין חברן ומבין דמשק ומבין הגלעד ומבין ארץ ישראל הירדן, מגבול על הים הקדמוני תמודו, ואת פאת קדימה. ופאת נגב תימנה, מתמר עד ממריבות קדש, נחלה אל הים הגדול, ואת פאת תימנה נגבה. ופאת ים, הים הגדול, מגבול עד נוכח לבוא חמת, זאת פאת ים. וחילקתם את הארץ הזאת לכם לשבטי ישראל. והיה תפילו אותה בנחלה לכם ולהגרים הגרים בתוככם, אשר הולידו בנים בתוככם,
והיו לכם כאזרח בבני ישראל, איתכם יפלו ונחלה בתוך שבטי ישראל. והיה בשבט אשר גר הגר איתו, שם תיתנו נחלתו, נאום אדוני אלוהים.